יש מלחמה בארץ שלנו. כבר הרבה זמן שיש למדינה שלנו מריבה עם אנשים שגרים צמוד ממש. במלחמה אנשים שונים רבים זה עם זה על משהו שחשוב ממש לשניהם, בדיוק כמו שרבים על בובה שאוהבים או על הצעצוע האהוב. בזמן שיש מלחמה יש הרבה חיילים, שוטרים ואנשי ביטחון בחוץ שנלחמים ושומרים על כולנו. ואנחנו יכולים כמו עוד הרבה אנשים להתפלל מלא ולבקש שכולם יחזרו הביתה בשלום. מלחמה לפעמים יש טילים, אבל לפני הטיל יש את החברה שלנו הזקה שמודיעה לנו שזה הזמן להיכנס מהר לחדר ששומר עלינו. החבר החזק וחבר שלנו טילי שיש לו כיפה של ברזל שעוצר את הטיל באוויר ושומר גם הוא עלינו שלא ניפגע. בזמן שצריכים להישאר בחדר המוגן, אפשר לעשות מלא דברים ביחד. אפשר לצייר, לקרוא ספר, או סתם להתחבק. כן, להתחבק. כי אתם יודעים מה? להתחבק זה כיף. חיבוק חזק עוזר לנו להירגע, וגם לנשום עמוק. ואז לעשות בדיוק כמו שעושים לבועות בגינה. בארץ ישראל שלנו היו כבר כמה מלחמות, ואתם יודעים מה? כולן נגמרו. אז גם המלחמה הזאת תיגמר בקרוב. בינתיים צריכים להישאר בבית ולא הולכים לבית ספר ולגן, ואנחנו צריכים לחכות בסבלנות. החיילים האמיצים שלנו יגידו לנו מתי אפשר כבר לחזור לבית ספר ולגן בשמחה. אז עכשיו, בימים הקרובים יכול להיות שיהיו רגעים שנרגיש עצובים, משועממים, כועסים, או כל מיני רגשות שלפעמים קשה לנו להסביר. אבל תזכרו שתמיד אפשר לדבר עם אמא, עם אבא, אפילו עם חבר. זה תמיד חשוב להגיד מה אנחנו מרגישים, ואם קשה להגיד, אפילו לצייר. ותדעו תמיד שגם אם יש ימים שאמא עייפה, או נראית קצת מודאגת, אם אבא לא בבית כי הוא צריך לצאת להגן עלינו, אמא ואבא אוהבים אתכם מלא עד השמיים וחזרה. וכשכל הרגשות מתערבבים לכם כמו טורנדו קטן בתוך הגוף, אז תחשבו מהר על משהו שגורם לכם להרגיש טוב, או משהו שגורם לכם לחייך, ותזכרו שכל זה קרוב מאוד ייגמר.